חי מעל גן עדן תת מימי, אתה מתחיל לחשוב כמו דולפין, כמו סוסון ים. אתה יכול להיות חופשי, בלי משקל, כמו אילן פיפסון. אלעד זו העיר היחידה שאתה יכול בעצם להיות בה מלך בלי כסף, מלך בלי כתר, מלך בלי נתינים. כולם מגיעים לעיר הזאת, וכל אחד רוצה בעצם את האילן פיפסון שלו באלעד. את האילן פיפסון שידאג לו למחיר הטוב ולחדר הטוב ולטרקלין עסקים. אז כיף להיות חבר של אילן, אבל גם כיף להיות אילן. כי אם אתה אילן פיפסון, אז בעצם הם אמורים לשלם על הכל. על הכל. הם מבינים שאני נועדתי לחיות כמו מלך, לא נועדתי לעבוד. טוב להיות מלך בבוקרו של יום ראשון.